היא אמרה שהגיט של אוכתה אשתיה, והיא מת אשתי. ואחר כך פעל לה, אמרה, כמו כזה, עשה לה משהו שהוא תחיב. חבתה, וגם כן, מה תשתי בכלל, אפילו חבתה, כי היא ממש מלך, שכאילו שלא תלך עם אף אחד, ימנע אותה. חשוב, יעני, כשוב, חשוב. כאן, או לא אחות, תדעו לה משהו, תשרבה, או יטבנו פעל אדומה. כן, יש את זה. שהיא כאילו תחבל עליה, תשתתה עליה. כמה שרו לרב, ובן יפתח הספר, יש לו קרואסה, גיסה היה לה. היה לו, גל לה אנטי מחשפת, אני כשפו אותה. אז הבן לה תרופה בזה ומחק אותו, מחק.